זה מה שפיקוד העורף עושה כשהוא, לצערי, כשהוא בודק את התוספת של המבנים היבילים. אני לא בא כל הזמן. לסנגר עליו, אבל מכיוון שבכל הארץ הוספו יבילים וללא תוספת מיגון, הוא לא מקבל את זה. הוא בודק את המיגון לפי הכללים שלו של 15 מטר לכיתה, והמקלטים הקיימים לא נותנים מענה גם ליבילים. ולכן הוא דרש את התוספת מיגון כבר בשלב הזה. אנחנו יחד עם משרד החינוך מבקשים שהוא ייתן את האפשרות להתקין את היבילים בלי תוספת מיגון, ואת המיגון הנוסף נבנה במסגרת האגף החדש. ולכן יש בזה הרבה היגיון, אני מקווה שהוא ישתכנע, בגלל שמשרד החינוך ברגע שהוא מגבה אותנו, גם מגבה את העובדה שיקום אגף חדש עם מרחבים מוגנים בהמשך. לשאלתך סופיה, הנתיב הקריטי בלוח זמנים הוא החיזוק של אגף C. הוא הרבה יותר מורכב מהמבנים היבילים. המבנים היבילים יקדימו את העבודות באגף C לפי הערכה שלנו. אגף C זה עבודה מאוד מורכבת עם חיזוק ביריות פחמן. הלוח זמנים המקורי שקיבלנו חרג מאוגוסט, אנחנו לא קיבלנו את זה, אני דרשתי לצמצם את הלוח זמנים, אנחנו מכוונים, היעד שלנו אמצע אוגוסט כדי שיהיה אפשר לאכלס בתחילת השנה, אנחנו מודעים לתנאים האיומים שילדים נמצאים בהם ולכן אנחנו דוחקים בקבלנים וננסה לעמוד באמצע אוגוסט. עוד פעם, העז העיקרית היא לא היבילים ואפילו לא בניין C, אלא המרחבים המוגנים, ואנחנו עובדים עם משרד החינוך כמו שאמרתי לבטל את דרישה שהם יהיו מוכנים לפני האכלוס של היבילים. תודה. יעל, רוצה להתבטא? שרית? רק שורה אחת. אני אגלה לכם שבאפרופו בית ספר מגינים, וזה שאנחנו צריכים לאשר את הסחירות לעמל, כמובן שנאשר כל מה שצריך, העיקר שהדברים יזוזו, והאמת שלי, אריאל, אין שום ביקורת כלפיך, אתה לא אשם. יש אשמה אחת, ראש העיר, קלי שהיא זו שאמורה לנהל אתכם, והיא לא מנהלת אתכם והיא לא מנהיגה אתכם. היא עד כדי כך לא מנהיגה אתכם, שתשימו לב חברי מועצה מקריית חיים. ביום ראשון, ביום חמישי האחרון, התקיימה ישיבה עם ראש העיר, עם נציגי הורים מבית הספר, עם ברוך ועוד אמהות, זה הגיע למצב שאחת האימהות התחילה לבכות. כן, כן, ככה ראש העיר. זאת שכל היום מכנה אותי בצפחנית, צעקנית, צרכה בישיבה את נשמתה, אמרה להורים שהיא לא חייבת להיות כאן. האימהות העלו את העניין של הזמניות הזו, של הפתרון. אז התשובה של ראש העיר הייתה, זה לא רלוונטי. כן, זה לא רלוונטי מה שאמרתי לה, שהילדים יושבים בחדר ללא חלונות. אז למסדרות. אז כשזו ראש העיר, באמת אריאל, שלי אין טיפת ביקורת אליך, אבל כן אני אתן לך טיפ שלא רק ראש העיר צרכה את נשמתה על ההורים באותה ישיבה, גם מנהל יחידת הבנייה הציבורית, כדאי שירגיע קצת בהתנהלות שלו. את אותה התנהלות שהוא היה נותן לנו בוועדת כספים, ואז היה בוכה למנכ״ל ולכל מיני כאלה שמתנהגים אליו לא יפה, שישמור אליו לבית. ככה לא מתנהגים, בטח לא להורים. תזיזו ותניעו את הפרויקט הזה כבר. באמת, אין לזה צורה. תודה. תודה, שרית. קיריל? קיריל? כן, אני צריכה גם אפשר במקום שלך. בבקשה. אפשר לפתוח את זה בבקשה? פתוח. פתוח. אני שומע על המקלטים, ובאמת אני לא מעורה בכל מה שקורה, אבל מעניין אותי דבר אחד. מעניין אותי, האם כשקורה משהו, ישנה שליטה על כל המקלטים לפתוח אותם מרחוק. האם בנו מערכת כזו, ונמצאת בתקציב, נמצאת בפיתוח, לא יודע איפה, שברגע שקורה משהו, המקלטים האלה נפתחים אוטומטית בלחיצה מרחוק. זה מה שמעניין אותי. כי ישנם מקרים שמקלטים נעולים ולא יכולים להיכנס, וישנם בעיות אחרות, אנשים שרים בחוץ, וחשוב שגם כולם ידעו איך המקלטים ממוקמים, זה מה שחשוב לי. אם מדברים, אז בואו נדבר על דברים יותר חשובים מהכסף, אלא מה הכסף נועד לעשות. תודה. יואב? ניר? לזר? רגע, לזר, רצית משהו להגיד?
ניר, בבקשה. אני רוצה להגיד שהיינו שם בסיור לפני ברוך, שנכון, הוא מעבד הורים, לקח אותנו לסיור, הגיעו כמה חברי מועצה, אני זוכר סופי ושרית, הגענו לשטח, ראינו ששום דבר באמת לא זז. אני יכול להגיד שממה שאני יודע, יש את האגף לבנייה ציבורית, או היחידה לבנייה ציבורית, אני כבר טענתי בעבר שמשהו שם לא עובד כמו שצריך, אני לא מחפש אשמים, אבל אני חושב שממה שאני יודע, היה צריך לצאת גם מכרזים לעוד קבלנים, כרגע הם עובדים רק עם שניים, לא יצאו מכרזים, היו גם החלטות של הדרגים המקצועיים, שצריך להוציא עוד מכרזים, של מה? לא ידעתי, תספרי לי. יפה, ועשרה קבלנים צריכים להיות, כרגע יש רק שניים, ובגלל זה יש בעיה במבנה הציבור, תקנו אותי אם אני טועה, אריאל, זה נכון או לא נכון? תגיד שוב, אתה לא ברור, איזה קבלנים? יש כרגע קבלנים שעובדים בשביל האגף לבנייה ציבורית, רק שניים, היו צריכים להיות הרבה יותר, זה הכל. זה לא הפער באגף הבנייה הציבורית, הפער באגף הבנייה הציבורית של מעשה התקנון שלו לא בוצע, היה אמור להיווצר שם המסה קריטית של עובדים ומפקחים, שיצרו יכולות בתוך מנהל ההנדסה, כמו שיש ברוב העיריות, וזה לא קרה. אנחנו נביא את זה שוב בתקציב 23, אני מאוד מקווה שזה יאושר, דרך אגב זה חוסך הרבה מאוד כספים בתקורות בחברות בת, ובזה אתה צודק, זה לא תוקנן, ולכן היכולות שם בהחלט מוגבלות. תודה רבה. כן. בבקשה, עוד? סופי? בבקשה. טוב, אז אנחנו מעלים להצבעה את הסעיף 2 של פרוטוקול 65. פתוח. איציק. אפשר לסגור. 12 בעד, אין נגד ואין נמנעים, והחלק הזה בפרוטוקול מאושר. סעיף 3.